מאוד שמחה שאתם באתם, שנתתם אמון בנו, במארגנים, בתוכנית. אני יודעת שרובכם לא באתם לפה בגלל שאתם נורא רוצים להיות פה. אתם לא בחרתם בעצם לצאת לדרך הזאת, זה באיזשהו מקום נכפה עליכם. כל אחד מהסיבות שלו, יש מי שהגיע לפה בגלל שהוא לא צלח סדרה ארוכה של טיפולי פריון, יש מי שהגיע לפה כי מלכתחילה לא אישה שלא הייתה לה רחם, ויש זוגות שהגיעו לפה כי הם גאים והם רוצים להיות הורים, וזו הזכות שלהם להיות הורים, הם גם לא בחרו בפונדקאות, זאת הדרך שלהם להיות הורים. ואני רוצה להתחיל ולהגיד בעצם, נכון, פונדקאות זה לא דבר פשוט. זה לא פשוט, זה כרוך באתגרים כלכליים, נפשיים, רפואיים, חברתיים, מוסריים. הזוגות שמגיעים לשלב הזה מגיעים כבר באיזשהו מקום באפיסת כוחות. זוגות לאחר טיפולי פריון, אחרי מסכת ארוכה של טיפולים, נדרשים לאסוף מחדש כוחות ולגייס את עצמם לתהליך הזה. גם זוגות גאים הגיעו למקום הזה לא ממקום פשוט, אחרי התחבטויות רבות, וההבנה שזאת בעצם הדרך שלהם להביא ילדים לעולם. והם בעצם מפקידים את הדבר הכי יקר שלהם בידי אישה אחרת, בבטן של אישה אחרת, נדרשים לגייס סכומי עתק, בלי סיוע כמעט, מלבד הסיוע שמעניקה Men Having Babies, בארץ לצערי עדיין אין לנו סיוע כזה, זה מאוד לא פשוט. פונדקאות זה פשוט בגלל שזאת הדרך שלכם להיות הורים. ושאף אחד לא יבוא ויגיד לכם, תמצאו פתרון אחר, אימוץ, או הורות משותפת, או פשוט תוותרו על זה, כי אתם לא יכולים. פשוט זה הפתרון שלכם. פונדקאות זה פשוט בגלל שאנחנו רוצים לעשות את זה יותר פשוט עבורכם. לפשט את התהליך, את האינפורמציה שאתם צריכים לקבל, את התמיכה שאתם צריכים לקבל. הגיע הזמן שמישהו יעשה את זה יותר פשוט, וזאת הסיבה שאני, אמא מיועדת לשעבר, ואסף, אב מיועד לשעבר, רן פול דיין, ואודי לדרגור, ויפה פסקין, שהיא מפיקת האירוע פה, כולנו הורים מיועדים לשעבר, שבחרנו לא להשאיר את העבר שלנו מאחור, ולא באמת לשבת לבטח בביתנו וליהנות מהפירות, אלא להושיט יד לאלה שעדיין נמצאים מאחור, וזאת הסיבה שארגנו את הכנס הזה, ואני מקווה שהמצגת, לפחות בתור התחלה, תיתן לכם את הפתיחה של האינפורמציה שנחלק לכם במהלך היום. אז בואו נתחיל, תודה רבה. טוב, אז בעצם במהלך 50 דקות הקרובות אנחנו נזכר בקצרה את תחום הפונדקאות. כן, אז מה זה פונדקאות? כולנו בעצם יודעים מעשה אלטרואיסטי, שבעצם התינוק הוא לא של הפונדקאית, והיא נושאת אותו מתוך מטרה להעניק אותו להורים. יש פונדקאות באופן עצמאי כמו שאנחנו עשינו ללא ליווי של סוכנות, יש פונדקאות בליווי של סוכנות, כל אחד צריך לבחור לעצמו את מה שמתאים לו. פונדקאות מסורתית זה משהו שכמעט ואין היום, זה פונדקאות שבעצם החומר הגנטי הוא גם של הפונדקאית, זה כמעט ולא מתקיים היום, היום רוב הפונדקאיות הן פונדקאיות מהסוג ההריוני, פונדקאות מלאה. והצדדים המעורבים בתהליך, כמובן ההורים המיועדים, שבתוך התהליך הזה של ההורים המיועדים נכנסת בארץ הוועדה לנשיאת עוברים, סוכנות הפונדקאות ושמלווה את התהליך. לפעמים אנחנו נדרשים, כמובן יש את הפונדקאית ועורכי הדין שמנסחים את החוזה, נדרשים לפעמים לתרומת ביצית, והתינוק שבסופו של דבר מטפלים בו בארץ רשויות הרווחה ובתי המשפט, ובחול עורך הדין שמנסח את צו ההורות. לוח זמנים אופייני, אז כמובן 18 חודשים בארץ זה מעט אופטימי, בחול זה כנראה טיפה יותר מהיר. התהליך שלנו לדוגמה ארך 2, אז אני חושבת ש2 זה סדר גודל הגיוני להגיד שקורה, מתרחש בארץ. אז השלב הראשון עד לשלב ההפריה, יש לנו את בחירת המרפאה, כל הנושא המשפטי, הבדיקות הרפואיות, הגשת המסמכים לוועדה וחתימה על החוזה כמובן. השלב הבא זה שלב ההפריה שכרוך בכל הבדיקות הרפואיות, כל ההליך הרפואי עד להפריה כמובן, והשלב האחרון זה כל הנושא של מעקב ההיריון, ובסופו של דבר הדבר שאנחנו הכי מצפים לו, הלידה. צעדים משפטיים, אז כמובן אנחנו צריכים לבחור עורך דין שמתמחה בנושא הזה, מומלץ מאוד מישהו שיש לו ניסיון ומבין בחוק הפונדקאות בארץ ומבין במהלכים המשפטיים שמתרחשים בארץ שבה אתם עושים את זה בחול.
מישהו שיש לו ניסיון. בדרך כלל אנחנו לוקחים גם עורך דין נפרד לפונדקאית, כדי לייצג אותה בצורה אובייקטיבית לחלוטין, שלא יהיה משוא פנים לכל צד, ובסופו של דבר הנושא של עיגון ההורות גם כרוך בצעדים משפטיים. שאלות עיקריות לפני שמתחילים, אז בעצם אנחנו בסדנה, במצגת הזאת אנחנו נעסוק בכל המלבנים הצבועים בכהה יותר והבהירים יותר יישארו לסדנאות. קודם כל השאלה האם אפשר באמת לעבור תהליך עצמאי, אז אני אדע לזה שאפשר לעבור תהליך ללא סוכנות. אתם צריכים לבחון מה העדפות האישיות שלכם, מבחינת איפה לעשות את זה, עם מי לעשות את זה, תכנון המשפחה, כל הסוגיות האלה. האם לבחור בפונדקאות מסורתית או הריונית, בדרך כלל אנחנו כמובן בוחרים בהריונית. והנושא של תרומת ביצית, שלדעתי אני ממליצה לכל מי שיוצא לדרך, גם אם זה ברור לו וגם אם זה לא, לשקול, לשים את זה בתמונה. יש הרבה מאוד מקרים צורך בתרומת ביצית, אז מלכתחילה כשאתם יוצאים לדרך הזאת, אל תפסלו את האפשרות הזאת, כי היא בהחלט אפשרות מאוד רלוונטית, אז צריך גם אותה לשקול. אני אעביר את המיקרופון אליך. תודה. אז כשאנחנו חושבים על האם אנחנו יכולים לעבור את התהליך ללא... זה עובד? זה עובד? אם אנחנו יכולים לעבור את התהליך הזה, כנראה צריך להדליק את זה. תמיד ששואלים הייתי, הם אומרים, חיבית והדלקת? אז כשאנחנו חושבים אם אנחנו יכולים לעבור את התוכנית, את המסע הזה עם או בלי פונדקאות, עם או בלי סוכנות, אלה הדברים שאנחנו רוצים להסתכל עליהם. כאשר יש הבדלים קריטיים ביניהם, ההמלצה שלנו בכל מקרה בחול זה שאם אתם מתכוונים לעשות את זה עצמאית, אתם רוצים לפחות למצוא פונדקאית שעברה את זה פעם אחת, כדי שיהיה מישהו לפחות במשוואה הזאת שמנוסה בזה. החישובים שאנחנו עשינו לגבי העלויות הראו שבעצם בכל מקרה בחול ההבדל בין העלויות של לעשות את זה לבד או לעשות את זה עם סוכנות בסופו של דבר הופכים להיות יותר ויותר קטנים, מכיוון שהסוכנות נותנת לכם גם הרבה מאוד שאתם תצטרכו לשלם עליהם בכל מקרה. אוקיי, gestational surrogacy versus traditional surrogacy, אלה המונחים שאנחנו משתמשים בהם באנגלית, בעברית אנחנו מדברים על הריונית מול מסורתית. כמובן בסופו של דבר אתם צריכים לבחון את המצב שלכם וגם מה שמתאים לכם מבחינת הערכים שלכם ומבחינת המשפחה שלכם. בארצות הברית בסך הכל מדובר בפחות מ5% שהם פונדקאות הריונית. כאשר מדובר על מסורתית, כאשר מדובר על פונדקאות מסורתית, הכוונה היא שהאם הפונדקאית שנושאת את התינוק, את העובר, היא גם תורמת הביצית, וכאשר מדובר על gestational surrogacy, פונדקאות הריונית, האם הנושאת את העובר היא לא תורמת הביצית. יש לזה כמובן כמה יתרונות, גם מבחינה משפטית, יש הרבה פחות בלבול, גם מדברים על זה שיותר קל אחר כך לפונדקאית למסור את הילד להורים, מכיוון שזה לא החומר הגנטי שלה. כאשר אנחנו מדברים על תורמת ביצית, שוב פעם, בסופו של דבר אתם צריכים לחשוב על ההחלטה האישית שלכם, מה שמתאים למשפחה שלכם. אני ממליץ גם לחקור קצת מחקרים על מה אומרים ילדים שהתבגרו, שההורים שלהם השתמשו בתרומת ביצית או תרומת זרע לצורך העניין. כאשר היא אנונימית אז אתם תדעו עליה מעט מאוד פרטים, מצד שני בדרך כלל יש מאגר הרבה יותר גדול. כאשר היא ידועה אז אתם יכולים לקבל היסטוריה יותר מלאה לגביה, ואולי היא עשויה להסכים לפגוש את הילדים בעתיד, אם זה משהו שמעניין אתכם. אתם תחשבו גם כן על דברים, כמובן הרבה מהאנשים שיושבות באולם יכולות לתרום ביצית לעצמם, או חברה או משפחה, תחשבו על זה ברצינות, מיקום גיאוגרפי וניסיון, וכמובן האם היא באה דרך המרפאה, שזה מה שקורה בהרבה מהמקרים, או שאתם משתמשים בסוכנות מיועדת לתורמות ביצית. מה הם השיקולים הרפואיים? אני אעבור על זה מאוד בקצרה, אנחנו גם נדבר על זה אחר כך בסדנאות העומק, אבל באופן כללי, הדבר הראשון שתחשבו עליו שאתם מדברים על ההפריה, אז האם מדובר על התרומה, האם מדובר בביצות טריות או מוקפאות, והאם אתם רוצים לעשות תרומה משותפת. לכל אחד מהדברים האלה יש יתרונות וחסרונות. באופן עקרוני, שאנחנו מדברים על סיכויי הצלחה, אז סיכויי הצלחה בהעברת טריה הם יותר גבוהים, למרות שיש היום הרבה מרפאות שכבר הפכו להיות מאוד מומחים בתחום של הקפאת
עוברים, ואחר כך גם הפשרתם לצורך העברה, ולכן שאם המרפאה ממליצה לכם על סייקל שהוא מוקפא, אתם רוצים לראות את סיכויי ההצלחה שלהם לגבי סוג כזה של העברה. יש משפחות שלפעמים חולקות תרומת ביצית. מה שצריך לזכור זה שאתם, יכול להיות שתישארו עם מעט מאוד ביציות, במקרה שתרומת הביצית לא הצליחה להנפיק, אני לא רוצה להגיד לא הצליחה, אבל לא יצא הרבה ביציות מהסייקל הזה, ולכן אתם לוקחים פה איזשהו סיכון, מצד שני אתם חולקים את העלות. האם אתם מחזירים עובר אחד או שניים? מיכל נעשה השלישייה. אוקיי. בסדר, אז זה לא מה שהתכוונתי. התכוונתי להגיד שזה לא הריון קל, לשאת תאומים או שלישיות. וזה משהו, אתם רוצים, זה חשוב שתחשבו על זה ותדברו עם הרופא שמייעץ לכם. כמובן, בעיקר הגברים, יש לנו את החלום הזה של להשתמש בזרע אחד ממני, זרע אחד מבעלי או מבן זוגי, וזה לגיטימי לגמרי. כל הריון של תאומים הוא הריון בסיכון גבוה. אתם שמעתם אתמול בערב ואתם תמשיכו לשמוע את זה. זה בדרך כלל אחר כך אנחנו כל כך שמחים שהתינוקות נולדו ואנחנו ממשיכים בחיינו, שאנחנו לא כל כך מדברים על זה, אבל שמקבלים את הטלפון מהפונדקאית או מהרופא בשבוע 25 שיש ירידת מים או שחיקת צוואר רחם, זה מאוד מאוד מלחיץ, וזה בדרך כלל כתוצאה מנשיאת תאומים, ולכן יש לשקול את הנושא של עובר אחד. אם אתם נמצאים במדינה שבה התינוק לא יהיה מכוסה מבחינת ביטוח, אז אתם גם רוצים לחשוב על זה, כי לידת פגים יכולה להיות מאוד מאוד יקרה. ולבסוף, סינון גנטי של העוברים, האם אתם רוצים לעשות את זה בכלל? יש לזה יתרונות, גם מציאת איזה שהם סימנים גנטיים ומחלות ובחירה יותר טובה של העוברים. יש גם חוקרים שאומרים שבסופו של דבר אין הבדלים גדולים בתוצאות. תדברו עם המרפאה שאיתם אתם עובדים, יש לזה גם עלות נוספת. אוקיי, אז כמובן שאנחנו מדברים עם מה הבחירות שלכם, וזה בעצם איזושהי שיחה שאתם צריכים לנהל בתוככם. אם אתם זוג, אם אתם יחידים, אז תדברו עם עצמכם, משהו שאני בטוח שאתם עושים הרבה בכל מקרה. איזה סוג של תמיכה אתם רוצים? האם אתם רוצים לעבוד עם סוכנות, עשה זאת בעצמך, איזושהי קומבינה, איזה יחסים אתם רוצים שיהיו לכם עם הפונדקאית וגם עם תורמת הביצית? האם זה מישהי שאתם רוצים שתהיה ידועה, קרובה אליכם? אז אם אתם באמת, אם אתם זוג סטרייט ואתם יכולים לחשוב על בארץ או בחול, אלה דברים שאתם רוצים לחשוב עליהם. גם אם אתם עושים את זה בחול, אתם רוצים לחשוב אפילו אם תהיה בחוף המערבי או המזרחי, אולי אתם עובדים בחוף המזרחי או יש לכם שם משרד ואתם יודעים שתוכלו להגיע לשם יותר. כמה ילדים אתם חושבים לעשות? גם זה חשוב, לדוגמה, אם אתם יודעים שאתם רוצים לפחות 2 ילדים, אולי אתם לא רוצים לעבוד עם פונדקאית שאומרת לכם שזה המסע האחרון שלה, בגלל שאז יש סיכון שהיא לא תסכים לעשות את זה אחר כך. כמובן, תוכלו אחר כך להתאים לעצמכם פונדקאית אחרת, אבל זה משהו שאתם רוצים לחשוב עליו. יש מסלולים היום שבהם אתם יכולים לשלם יותר ומקבלים איזה שהם ביטוחים, ויש מסלולים שבהם אתם משלמים סכום קצת יותר נמוך או סכום רגיל, ושם אין ביטוח ואתם לוקחים יותר מהסיכון. עוד פעם, זה מאוד תלוי באופי האישי שלכם, אף אחד לא אוהב לדבר על ביטוחים בדרך כלל, אנשים בדרך כלל נמנעים מזה, אבל חשוב לחשוב על הדברים האלה, איך אתם יכולים לעמוד בזה מבחינה כלכלית. מתי ולמי לספר? האמת היא שכאילו העובדה שאתם פה ביום שישי ב9 בבוקר כבר אומרת הרבה עליכם, אתם מאוד רוצים את זה, וכנראה אתם תתחילו לספר על זה קצת לחברים. אני יכול להזהיר אתכם שברגע שתספרו לבן אדם הראשון, בעיקר לסבתא הפולניה שלכם, או המרוקאית, היא תתחיל לשאול אתכם כל שבוע, נו, מתי יש ילדים? וזה לוקח 2 כמו שמיכל אמרה. ולכן אנחנו ממליצים מצד אחד למצוא איזושהי מסגרת שתומכת בכם ויכולה לעזור לכם, ומצד שני גם לגדר קצת את המידע הזה לקבוצת חברים קרובים. אנחנו גם ממליצים למצוא איזושהי קבוצה מקצועית שתעזור לכם. זה לא בהכרח חייב להיות רופא פריון או רופא נשים או גנטיקאי, אבל אני באופן אישי מצאתי שזה מאוד עזר לי שהיו כמה אנשים בחיים שלנו שהבינו גם בפסיכולוגיה מצד אחד וגם בנושא של פריון או רפואה, ככה שהיו לנו שאלות, הם יכלו לפחות לכוון אותנו לכיוון הנכון. אוקיי, אז אלה בעצם כל הדברים שאני מקווה שחלקכם אולי כבר עשיתם וכבר דיברתם על זה, ומה שלא, אתם פשוט תעשו בהמשך היום. אתם תיפגשו עם מרפאות, תיפגשו עם סוכנויות, ואז אתם תלכו הביתה ואתם תצטרכו להתחיל, זאת אומרת, קודם כל תהנו מהסוף שבוע, יפה שהולך להיות, ואחר כך אתם תצטרכו להתחיל לקבל איזשהם החלטות לגבי הצעדים הבאים שלכם, ולכן אנחנו רוצים לעזור לכם גם עם זה. אז החלק השני זה שיקולים בבחירת נותני השירות ותכנון התקציב.
אוקיי, אז קודם כל איך אתם בכלל מתחילים? אתם פה, וזה המקום הטוב ביותר לבחור, לקבל מידע על נותני השירותים, ולכן אתם בעצם עשיתם את הצעד החשוב ביותר שאתם יכולים לעשות. מעבר לזה, אתם יכולים להצטרף לקבוצות כמו Men Having Babies. אם תלכו לקבוצה של, מה השם של הקבוצה של עדי? רטרס, אז אני חושב שהיא עובדת גם עם, לה יש קבוצת פייסבוק משלה, ויש עוד הרבה קבוצות פייסבוק שיותר מיועדים להורים סטרייטים. מבחינת אבות גאים, יש קבוצה שאודי הזכיר אתמול, שנקראת אבות גאים, ושם יש המון מידע. יש עוד בלוגים ומקומות, Men Having Babies, רוב הדיונים הם באנגלית, אבל אתם גם מוזמנים להצטרף. בכל מקרה, באתר אינטרנט שלנו של Men Having Babies, גם זוגות סטרייטים וגם יחידים וגם גאים מוזמנים להצטרף. אחד הדברים הכי חשובים שאנחנו עושים, וקיבלתם את זה היום, זה הסקר ההשוואתי בין הסוכנויות השונות ובין נותני השירותים, שבהם גם הורים שהשתמשו בשירותים שלהם, ובדרך כלל כבר סיימו את התהליך, נותנים דירוג. עכשיו, כשאתם מסתכלים על הדירוג הזה, אני ממליץ לא להיות לגמרי מקובעים. אם יש סוכנות לדוגמה שדיברתם איתה, ושני חברים שלכם המליצו עליה, ויש לכם קליק טוב איתם, והדירוג שלה הוא 8 ולא 9.5. לכו על זה, זה בסדר. הדירוגים האלה הם הרבה פעמים מושפעים מהתהליך האישי של כל אחד, ואולי גם מגורמים חיצוניים. ובכל מקרה זה איזשהו מקום ככה להסתכל על איזשהו בנצ'מרק של מה שקורה. יש טופס בקשה לייעוץ שנמצא באתר אינטרנט שלנו. ברגע שאתם ממלאים אותו, אתם בעצם אומרים לאיזה סוכנויות אתם רוצים לשלוח את המידע שלכם, ובמקום למלא את הטופס כל פעם מחדש מכל סוכנות שאתם רוצים לדבר איתה, או כל מרפאה, הם כולם מקבלים את זה, והם יפנו אליכם לייעוץ. כאשר אתם מדברים עם סוכנות ומרפאה, אחד הדברים החשובים לעשות זה לשאול מי השותפים שלהם, והאם בכלל הם מוכנים לעבוד גם עם שותפים אחרים. אני לדוגמה אני ובעלי עבדנו עם סוכנות ביציות מאוד ספציפית, ואם היינו עובדים עם מרפאה שהייתה אומרת, אנחנו לא מוכנים לעבוד עם כל סוכנות חוץ מהסוכנות שלנו, או חוץ מהרשימה הזאת, לא היינו יכולים לעבוד איתם. אז אחת השאלות החשובות זה לשאול עם מי אתם עובדים, עם מי אתם לא עובדים. הרבה פעמים אנחנו בוחרים את הסוכנות או את המרפאה, ומשם אנחנו מתחילים ככה לעשות את דרכנו לכיוון כל נותני השירותים שיהיו חלק מהתהליך הזה. אוקיי, ראיתי את יפה, אז פחדתי, אבל זה לא בשבילי. אחד הדברים החשובים שתעשו זה לבחור את סוכנות הפונדקאות שתעבדו איתה. ככה חלוקה שאנחנו מדברים, זה אנקדוטי, אני לא יודע, אתי סממה אתמול אמרה שמחקר צריך להיות הרבה אנשים, אז זה לא מחקר, אוקיי? אבל אנקדוטית, בערך 40% מהאנשים או 50% מהאנשים בוחרים את הסוכנות קודם כל, ואז מתחילים משם. עוד 30 עד 40 אנשים בוחרים את המרפאה, ואז הולכים משם, והשאר יכול להיות שהגיעו או דרך עורך דין, או דרך סוכנות תורמת הביצית. אז רוב האנשים באמת ילכו כנראה קודם כל לסוכנות. יש כמה סוגים ואנחנו מנסים להפריד ביניהם, ככה למדר ביניהם, בגלל שהמחירים שלהם שונים, אבל צריך לזכור שבסופו של דבר כל סוכנות תיתן לכם איזושהי חבילה אחרת, אז אל תבואו אליהם ותגידו להם, אסף מ-Men Having Babies אמר שזה חייב להיות שירות מלא, אוקיי? או איזה בדיוק אתם, כי זה לא בדיוק עובד ככה, אבל אנחנו בכל זאת מנסים לתת לכם קצת אפיונים של הסוכנויות, של סוגי השירותים שהסוכנויות נותנות. אז באמת בשירות מוגבל בסופו של דבר מה שהם יעשו, הם יתאימו אתכם עם הפונדקאית, ומעבר לזה הם אולי ייתנו לכם שמות של נותני שירותים אחרים, אבל את רוב שאר העבודה אתם תצטרכו לעשות בעצמכם. השירות מלא באמת עושה את ההתאמה עם הפונדקאית, הערכה מלאה, כל התיאומים הנדרשים, שירותים משפטיים פסיכולוגיים ושירותי חשבון נאמנות, ה-escrow account. זה בעצם אחד הדברים, אחד סוגי הסוכניות שאנחנו הכי תדירים, שאנחנו רואים, וגם בישראל זה בדרך כלל המצב. מעבר לזה יש גם סוכנויות שנותנות אקסטרות, או שזה כלול בחבילה ואז בדרך כלל יותר יקרה, או שאתם משלמים על זה. לדוגמה, ייעוץ בענייני ביטוח, החזר כספי, דיברנו על זה מקודם, איזשהו עניין של ביטוח, אתם משלמים יותר, אבל בתמורה לזה אולי אתם תקבלו יותר ניסיונות, יותר התאמות, תמיכה נוספת, תקשורת צמודה עם המרפאה. מאוד מאוד חשוב להבין איזה מין אנשים אתם. אני לדוגמה בן אדם שאם הייתי עובד עם הסוכנות כאילו VIP שנותנים לך אקסטרה,
והם אפילו אמרו לנו, הסוכנות שדיברנו איתנו, שהם יגידו לנו איך להתמודד עם אורחים לא רצויים אחרי שהתינוק נולד. אמרתי להם, אני ישראלי, אני יודע איך להתמודד עם אורחים לא רצויים, הכל בסדר. אז זה היה די מטרף אותי, וזה פשוט לא מתאים לי. מצד שני, אנחנו מכירים הרבה אנשים שבאמת הם מאוד מאוד עסוקים, אין להם זמן לזה, אולי גם הם לא מרגישים שהם מבינים מספיק, ולהם יותר מתאים הסוכנות שנותנת להם את השירות המלא פלוס. אז תחשבו ביניכם איזה סוג בן אדם אתם. אני יכול להגיד לכם שבשלבים מסוימים של המסע הזה, זה יהיה, לא רוצה לקרוא לזה full time job, אבל זה יהיה המון שעות שאתם תבלו בשיחות טלפון עם רופאים, עם הפונדקאית, עם הסוכנות, עם העורכי דין. אז תוודאו שיש לכם את הזמן לזה, ואם אתם לא חושבים שיש לכם את הזמן לזה, אז תשקיעו בזה עכשיו כדי שלא תתעכבו אחר כך. אוקיי, איזה עוד שאלות אתם יכולים לשאול אותם? אני לא אכנס לזה בפרטים, זה באמת רשום אצלכם. באופן עקרוני זה מתייחס לרמת השירות והניסיון. אתם רוצים לשאול אותם אם הם עבדו עם זוגות גאים, האם הם עבדו עם ישראלים, האם הם עבדו עם אמהות יחידניות או אבות יחידנים, מה העלויות. כמובן תשאלו אותם אם הם עובדים עם תוכנית התמיכה שלנו, ה-GPAP. מה כל התשלומים, זה אחד החלקים המאוד מסובכים, ואנחנו נגיע קצת יותר מאוחר עוד פעם לנושא של תכנון התקציב, אבל הנושא הזה הוא באמת, יש כל מיני סעיפים קטנים שלא מתאימים בין סוכנות לסוכנות. תנסו לעשות כזאת מפה, אבל בסופו של דבר אתם רוצים לקבל מהם תמונה מלאה של מה היו התשלומים. והדבר האחרון זה מה התאמה לפונדקאית. יש סוכנויות שיכירו לכם מישהי ואתם אולי תפגשו אותה ואתם נורא תאהבו אותה, ואחר כך תעשו בדיקה רפואית והתברר שהיא לא מתאימה להיות פונדקאית, בגלל שהבדיקה שהסוכנות עושה היא בעצם מאוד בסיסית. היא פשוט מסתכלת על התיק שלה מהרופא נשים שלה. אלה בדרך כלל קצת יותר זולות, הסוכנויות האלה. מצד שני, וזה יכול להיות מאוד מאכזב לכם, כי אתם כבר התחלתם, כבר דמיינתם איך אתם תשלחו לה שוקולדים והכל, ופתאום זה נורא מאכזב. שומעים את זה? זה מהמטבח? סבבה. ודבר שני, יש סוכנויות שהם יעשו כבר את כל ההתאמה מראש, וברגע שאתם תפגשו פונדקאית, אתם תדעו שהפונדקאית הזאת מתאימה ומוכנה להיות פונדקאית, וגם התהליך אז יהיה קצת יותר קצר. אז עוד פעם אתם רוצים לחשוב איזה מין אנשים אתם. אם אתם אנשים שאולי מתמודדים עם אכזבות ושינויים ואתם גמישים בקלות, אז יכול להיות שמתאים לכם להכיר אנשים ואולי אתם גם תלמדו מזה דברים נחמדים. אם אתם אנשים שמאוד מאוד קשה להם, ברגע שהם ככה מתחילים להיפגש עם מישהי, זה מאוד קשה לכם לשנות את זה אחר כך, אז אני ממליץ לכם לבחור סוכנות שבה הפונדקאיות כבר עברו את כל הסינון. אוקיי, בדיוק כמו שאנחנו מדברים על הסוכנות, אנחנו גם רוצים לדבר על מרפאת הפוריות, איזה שאלות אתם רוצים לשאול אותם, אז גודל הצוות, מה המעבדה שלהם, ואתם באמת יכולים לקבל את אחוזי ההצלחה שלהם מסארט וגם מהאתר שלנו יותר דירוג, אבל הסארט, SART, זה אחד הארגונים החשובים בארצות הברית שמדרג את אחוזי ההצלחה של מעבדות הפוריות. כשאתם נכנסים לשם, אז תזכרו שבדרך כלל אנשים שהולכים למעבדת פוריות הם אנשים שבאים עם בעיית פוריות, עם איזשהו אתגר. אתם מצד שני, בעיקר שאני מדבר רגע על הזוגות גברים, אתם באים בדרך כלל עם ביצית מבחורה צעירה, שיכול להיות אפילו כבר נתנה כמה פעמים תרומת ביצית, ועם פונדקאית שהיא צעירה, שהיא ילדה ילדים. זאת אומרת, אתם באים עם שני גופים שהם מאוד מאוד בריאים. ולכן זה שהסיכויי ההצלחה שלהם הם נגיד, אני סתם ממציא 50%, לא אומר שאלה יהיו סיכויי ההצלחה שלכם. חלק מהמרפאות היום ייתנו לכם, זה לא מופיע בסארט, אבל הם ייתנו לכם את סיכויי ההצלחה שלהם עם פונדקאיות ותורמת ביצית. אתם יכולים לבקש את זה, לא לכולם יהיה את זה. עוד פעם חשוב להבדיל גם האם אתם מדברים על frozen cycle או fresh cycle, ואם אתם יודעים מראש מה אתם הולכים לעשות, אז אלה התוצאות שאתם רוצים לחפש. תרומת ביצית כן, אבל לא פונדקאית. כן. כן, הסיכויים הם הרבה יותר גדולים מן תרומת ביצית. מדיניות לגבי עובר אחד מכל אב גנטי, אני לא שמעתי על מקרים שלו, אבל יכול להיות שיש שלו. והתאמת הפונדקאית, סליחה על הטעות,
אז מה כל התהליכים וכמה זה יעלה? השלב הזה הוא בדרך כלל שלב לא זול. אחד הדברים שאתם רוצים לחשוב עליו זה איפה הפונדקאית שלכם נמצאת ביחס למרפאה. לא תמיד הפונדקאית, עוד פעם, בעיקר אם אנחנו מדברים בחו"ל, בארצות הברית, לא תמיד הפונדקאית קרובה למרפאה. ולא תמיד תורמת הביצית קרובה למרפאה. אתם רוצים להתחיל, יש לכם פה איזשהו משולש שאתם רוצים להתחיל לעבוד עליו. הכי זול בדרך כלל זה שהתורמת הביצית תהיה קרובה למרפאת פוריות, בגלל שהיא צריכה לעבור את רוב התהליכים. הפונדקאית בדרך כלל יכולה לעבור את התהליכים האלה על ידי monitoring clinic, בגלל שהם תהליכים יותר פשוטים בזמן של העברת העובר. מה שבאמת ככה המאג'יק שקורה, הקסם, זה באמת הנושא של שאיבת הביציות ויצירת העוברים. אני אקח יש למישהו איזושהי ממש ככה שאלה שבוערת, אני אנסה לעלות עליה. בסדר? אני מדבר מהר מדי או שאתם מסתדרים? אוקיי, בסדר. יופי. אוקיי. כשאנחנו מדברים על תורמת הביצית, אז כמו שאתם רואים בארץ יש בעיקר מסלולים קבועים דרך המרפאה והסכמים שלהם עם מרפאות התרומות בחו"ל. אז מה שאני מבין מזה, מיכל, שבדרך כלל אין פה הרבה פלקסיביליטי לגבי איך אתם הולכים על זה. כן. יש גם בארץ, אבל זה לא מספיק. אז אין שם הרבה. אם אתם הולכים בחו"ל, יש לכם את כל האפשרויות בעולם. יש פה כמה סוכנויות ביציות בחוץ. השאלה היא, עוד פעם, כמו שאמרתי, המרחק מהמרפאה זה משהו שאתם רוצים לחשוב עליו. הגיל, הערכה רפואית וגנטית, אני יכול לספר לכם סיפור קצר שבעלי ואני התחלנו לעבוד עם המרפאה, עם הסוכנת לתרומת ביצית, אז קיבלנו כאלה סטוקים של פרופילים. רוב החבר'ה הגאים פה יודעים איך להסתכל על פרופילים אונליין, אז במידה מסוימת היא אמרה לנו, תקשיבו, זה הולך להיות לכם נורא מוזר, זה פעם ראשונה בתור זוג גברים שאתם הולכים להסתכל על נשים ולדבר על הטעם שלכם בנשים, ואם יש לכם בכלל, יכול להיות שהוא מאוד שונה. ובאמת ככה התחלנו להסתכל, וכל אחד מאיתנו הייתה חבילה, וכתבנו בעת אחר, ואני כתבתי דברים כמו צמחונית, אוהבת חיות, אוהבת יוגה, ובעלי, שהוא באמת הרבה יותר חכם ממני, כתב דברים כמו אין סרטן במשפחה, סבא שלה חי עד גיל 99 ומת מנפילה ברחוב. באמת, כאילו, אז כשאתם מתחילים לחשוב על הדברים האלה, אז תחשבו על זה בצורה חכמה. יש לנו סדנה על זה היום, נדמה לי שגם יש לנו וידאוים מוקלטים על זה בערוץ יוטיוב שלנו, אז באמת תחשבו על הדברים האלה בצורה קצת שונה. אתם, עוד דבר שאמרה לנו מי שעבדנו איתה, אמרה, תקשיבו, כאילו, נכון, אם הייתם מכירים אישה ועושים איתה ילד או ילדה, אז אולי כאילו זה שהיה סרטן לסבא שלה לא היה כל כך מפריע לכם, אבל אתם כבר הולכים בתהליך הזאת בדרך אחרת, אז יאללה, תבחרו כאילו את הכי טוב. והכי טוב זה לא אומר כאילו בלונדינית, עיניים כחולות וגבוהה, למרות שגם זה נהדר, אבל הכי טוב זה מה שמתאים לכם ולמשפחה שלכם. אוקיי. עורך הדין, כמו שמיכל אמרה, מאוד מאוד חשוב לבחור את עורכי הדין שילוו אתכם בתהליך ולדאוג שיש להם את הניסיון המקומי, שזה לא פעם ראשונה שהם עושים את זה, שזה לא איזה תוכנית חדשה שהם עושים. אתם רוצים לבחור את עורכי הדין שיש להם ניסיון, יש להם צוות גדול שעובד בזה. אם אתם עושים חוזה עם הפונדקאית, פה זה מתייחס לארצות הברית, צריך להיות להם חוזה עבודה במדינה שבה היא גרה. ולא תמיד, אבל הרבה פעמים גם ההסכם עם הפונדקאית וגם עיגון ההורות מאוחר יותר נעשים על ידי אותו עורך הדין. לא חייבים, האמת, זה יכול להיות מישהו אחר. ועיגון ההורות, פה מאוד חשוב לחשוב גם על עורך דין שיש לו ניסיון עם עבודה עם הורים ישראלים. אוקיי? ויש כאן גם מספיק עורכי דין ישראלים שיכולים לעזור לכם בתחום הזה, ואתם יכולים לגשת ישר אליהם. הרבה פעמים נושא עורך הדין שיעבוד איתכם על חוזה עם הפונדקאית, זה פשוט עורך הדין של הסוכנות, או מישהו שהם עובדים איתו תמיד. אני ממליץ לכם בעיקר בנושא האתי לוודא שלפונדקאית שלכם יש ייצוג משלה, ייצוג שהוא ייצוג ראוי, לא מישהו שהסוכנות אמרה לכם, תעבדו איתו, אל תדאגו, הוא יעשה את זה צ'יק צ'ק. אני אפילו הייתי אומר לה,
דברי עם חברות שלך, תמצאי את עורך הדין שמתאים לך, שאחר כך לא תהיה איזושהי הרגשה שהיא לא קיבלה ייצוג ראוי, בגלל שאתם או הסוכנות לחצתם עליה לבחור עורך דין שמתאים לכם. אוקיי, תכנון התקציב. אז בישראל התהליך היום נע בין 220 ל-250 אלף שקל. יש מישהו שיכול להגיד לי אם זה נכון או לא? מיכל? נכון? נכון, כתבת את זה, אוקיי. ובארצות הברית בין 80 ל-170 אלף דולר. אני יודע שזה, זאת אומרת, זה פי 2, כאילו, יש פה טווח מאוד מאוד גדול. באמת יש משתנים מאוד מאוד גדולים בארצות הברית. המשתנים בעיקר הם כמה פעמים בסופו של דבר תצטרכו לעשות את זה, ולכן אנחנו כולנו מקווים שזה ילך בפעם הראשונה. ועוד פעם פה נכנס הנושא של איזשהו אלמנט של ביטוח. אוקיי, אז פה אני אקריא קצת כדי לוודא שאני לא מפספס שום דבר, כי אני יודע שזה חשוב לכולם. אז פיצוי הפונדקאית. אז יש את מה שהפונדקאית מקבלת בתור פיצוי. שתמש עכשיו בארצות הברית, הסכום הוא בערך בין 20 אלף דולר ל-35 אלף דולר. זה ככה הסכומים שאנחנו בדרך כלל מדברים עליהם. ככל שהם עשו את זה יותר פעמים, הם מקבלים פיצוי יותר גדול, תלוי לפעמים במדינות שבהם הם עובדים, אבל זה לא הכל. כל הוצאה של הפונדקאית שקשורה לפונדקאות ולהיריון, זו הוצאה שאתם משלמים. זאת לא המלצה, זה לא כדי להיות נחמד אליה, זה כי זה החובה שלכם. וזה אומר החנייה כדי ללכת לראות את הרופא, ואז זה שהיא צריכה לשלם על הבייביסיטר, כי היא הולכת לראות את הרופא או לעשות בדיקת אולטרסאונד. וכל הדברים האלה הם באחריות שלכם. יש בהרבה מהחוזים פשוט מחליטים על איזשהו סכום, ונגיד $100 בחודש, ואומרים, תקשיבי, אני לא רוצה קבלה על כל פעם שכאילו את קנית כוס קפה אצל הרופא או חנית, זה יכלול את זה, ואת ההוצאות הגדולות תתני לי. בעיניי יש בזה משהו מאוד יפה, מין סומכים אחד על השני. פיצוי בסיסי בישראל עומד על 160 אלף שקל, ואתם תשלמו יותר אם היא ילדה תאומים, ניתוח קיסרי, בדיקות חודרניות ועוד, אוקיי? אני צריך להגיד רגע, העמוד הזה הוא נורא מלחיץ, אוקיי? אנחנו חייבים לעשות את זה כי זה חלק מהתהליך, אבל יש דרכים להתמודד עם כל הדברים האלה, ואנחנו נדבר עליהם עוד רגע, כולל תוכנית המלגות, אבל שלא תיכנסו לזה עם עיניים עצומות. כן, מיכל. הנושא של הפיצוי הבסיסי הוא גם בארץ, הוא נתון למשא ומתן, מכיוון שאין מגבלה בחוק על הסכום של הפיצוי הבסיסי, אז יש פונדקאיות שגם עשויות לבקש יותר. זה לא אומר שהם יקבלו יותר, אבל זה אומר שזה נתון למשא ומתן בחוק. אני אחזור על זה. מה שמיכל אומרת זה שבארץ יש אין מגבלה על הסכום, וכמו שאתמול דיברנו על זה קצת, זה יותר שוק. יש פונדקאיות שעשויות לבקש יותר, זה לא אומר שהם יקבלו יותר. רגע זה. עכשיו זה עובד. אוקיי? זה נתון למשא ומתן. יש פונדקאית שתבקש איזה סכום בשמיים, ואף אחד לא יתקרב אליה, ויש פונדקאית שתבקש סכום יותר הגיוני, ואז אפשר יהיה על מה לדבר. זאת אומרת, ברגע שפונדקאית מעלה סכום, זה לא צריך להבהיל אתכם. יש מקום לדבר על זה, ולא בהכרח תיקחו אותה, תיקחו מישהי אחרת. אוקיי. על כל הנושא גם של פיצוי, אנחנו נדבר קצת בפאנל של הסוגיות האתיות, ובפאנלים אחרים. זה נושא מאוד מאוד חשוב, אנחנו לא ניכנס אליו עכשיו, אני רוצה שתחשבו עליו טוב, ויש את הקוד האתי בסוף ה-handout שלכם, אתם יכולים לקרוא לשם. אוקיי, אז בארץ כמובן, וזה באמת אחד מהבעיות בחוסר שוויון הגדול, שבארץ טיפולי הפוריות ומעקב ההיריון מסובסדים, בחול כל התהליך הזה הוא הוצאה שלכם, אוקיי? אין שום דבר שמכוסה על ידי הביטוח, מכיוון שמדובר בטיפולי פוריות, אז גם הפונדקאית
כל הנושא של טיפולי הפוריות ועד שבוע 10, 11, 12 של ההיריון, אתם משלמים out of pocket, אוקיי? בחול, ברגע שהפונדקאית עוברת ממעקב של רופא הפוריות לרופא נשים הרגיל שלה, אז הביטוח שלה, אם יש לה ביטוח, ואנחנו נדבר על זה עוד רגע, אבל אז הביטוח הרפואי הרגיל שלה יכול להתחיל לשלם על זה. אנחנו נדבר על זה יותר מאוחר בסוכנות, וגם אודי וגם ויקטוריה ומיקי ידברו קצת יותר על התהליכים האלה וגם על הנושא של הביטוח, אבל זה קצת יותר מאוחר. אבל לא כתבנו פה על עלויות במקומות אחרים כמו גיאורגיה, שזה נמוך יותר, אני מניחה, לא מניחה, מארצות הברית זה יותר נמוך, אבל אני חושבת שאם לוקחים בחשבון את הכל, את ההוצאות של הנסיעות ושהות וכל הדברים האלה, זה יוצא לא רחוק ממה שאנחנו נשלם בישראל. אוקיי, תרומות ביצית, אז העלויות משתנות, בארצות הברית יש איזשהו קאפ שאי אפשר לשלם לתורמת ביצית יותר מזה. הביטוח, אז יש את הביטוח של הפונדקאית, אתם מאוד רוצים לעבוד, בארצות הברית בכל מקרה, אתם מאוד רוצים לעבוד עם פונדקאית שיש לה כבר ביטוח, אוקיי? ושבביטוח שלו אין exclusions על פונדקאות, ואתם חייבים שהסוכנות שאתם עובדים איתה תברר את זה, ויש להם את הדרכים לעשות את זה. במקרים אחרים אתם קונים ביטוח לפונדקאות, שהוא בסך הכל עלות נוספת מאוד מאוד יקרה. עוד פעם, על זה נדבר קצת יותר מאוחר. ויש הוצאות משפטיות. אוקיי, וואו, זה היה כאילו ממש שקף מבאס. בסדר. אז השקף הזה אולי יהיה טיפה יותר אופטימי. אז אנחנו מחלקים את הדרכים לחיסכון, קודם כל 3 קטגוריות. בחירה, נסיבות וסיכוי. אז בואו נדבר קודם כל על הדברים שהם באמת בחירות שאנחנו עושים. וכל אחת מהבחירות האלה יכולה ממש להשפיע על העלות שלכם. ואני יודע שבהתחלה זה נשמע כמו דברים קטנים, אבל בסופו של דבר זה מצטבר. אז מספר מקורות הזרע, אם אתם משתמשים ברק זרע אחד, של 1 האבות המיועדים, או 2. פתרונות ביטוחיים טובים יותר, אם לפונדקאית יש ביטוח משלה, והרבה פעמים זה אומר תקופת המתנה יותר ארוכה לפונדקאית עם ביטוח משולה שאין לה exclusions, אז זה יעלה לכם פחות בסופו של דבר. אז פה ה-trade-off זה time to money, אוקיי? אז תתחילו מוקדם, כאילו תתחילו כבר לא יודע, אחרי התיכון. שיתוף ביציות או ביציות קפואות מהבנק, אז על זה גם דיברנו, אם אנחנו עושים שיתוף ביציות, אז יש סיכוי שאנחנו נשאר עם פחות ביציות, גם ביציות קפואות הן בדרך כלל יותר זולות, אז עוד פעם, תלוי כמה אתם יכולים להתמודד עם הדברים האלה, ומספר העוברים המועברים, ופה עוד פעם יש מצד אחד, אם אנחנו מעבירים 2 עוברים, אז הסיכוי להיריון גדל. אגב, יש המון רופאי פוריות שאומרים שהסיכוי להיריון הוא לא גדל, אוקיי? אם אתם רוצים תינוק אחד, תעבירו עובר אחד. מצד שני, אם אתם מעבירים 2, אז נכון, יש סיכוי לתאומים, וזה נורא כיף או לא נורא כיף, תלוי איך אתם חושבים על זה, אבל זה יכול להיות הריון בסיכון גבוה, זה אומר שיכול להיות שהיא תהיה בשמירת הריון, בזמן שהיא בשמירת הריון אתם משלמים לה על הפסד ימי עבודה, אתם משלמים את המשכורת שלה, ואתם משלמים לה על בייביסיטרים, על כל השעות שהילדים שלה לא נמצאים איתה, ושהתינוקות נולדים, אם אין לכם כיסוי רפואי והם פגים, זה יכול לעלות לכם המון, אתם יכולים, בקיצור, זה סיפור. אז תחשבו על זה, אני יודע שזה נורא מפתה להעביר 2 עוברים, אבל תחשבו על זה ברצינות, תדברו עם אנשים שעברו על זה. זה כאילו, היום נורא קל לי להגיד את זה, כי אני עברתי 2 ויש לי תאומים ונורא כיף לנו. אני לא יודע מה הייתי עושה אם הייתי יודע את כל המידע הזה אז. אני יודע שהייתי חושב על זה בצורה אחרת, יכול להיות שהייתי מקבל את אותה החלטה. אוקיי, מה הנסיבות? אז מה הארץ מגורים שלכם? אנחנו נמצאים בישראל, אז כולנו הנסיבות די דומות. מה שאני יכול להוסיף פה, שהיינו צריכים להוסיף פה, זה האם אתם סטרייטים, האם אתם זוג סטרייט שעומד בדרישות של משרד הבריאות, האם אתם ישראלים מכל דבר אחר שלא עומד בדרישות של משרד הבריאות, ואז זה אומר שאתם צריכים לעשות את התהליך בארץ אחרת. בני כמה אתם? האמת היא שאני לא כל כך יודע למה זה שם. וסטטוס HIV שרק אומר שאתם תצטרכו לעשות שטיפה של הזרע שלכם לפני שאתם עוברים את התהליך, שמוסיף לעלות וגם יכול להיות שיהיה קצת יותר קשה למצוא... אני חושבת שהכוונה בגיל אולי זה יותר לגיל של האישה, הסיכוי שלה להפיק עוברים מהביציות שלה או לא. נראה לי שזאת הכוונה. מיכל, את משלימה אותי.
והחלק האחרון, שהוא החלק הבאמת הכי מבאס, זה הסיכוי, שבאמת עליו יש לנו עוד אפילו פחות שליטה מהנסיבות. מספר הניסיונות, כל ניסיון עולה כסף, גם... בארץ יש לנו 6 ניסיונות שמוגבלים בתוך החוזה, ומעבר ל6 ניסיונות אפשר לחדש את החוזה. אבל בעיקרון זה מוגבל עד 6 ניסיונות. אני חייב להגיד לכם שבתור מישהו שמתעסק עם זה הרבה זמן בחול, 6 ניסיונות נשמע לי המון. כאילו, זה בחול עם פונדקאית, לא נשמע כזה דבר. 3, אולי 4, אלא אם כן, כאילו, זה איזושהי אהבה גדולה. אז מספר הניסיונות עד שאתם מצליחים, האם תאומים או תינוק יחיד, ושמירת הריון, על הדברים האלה קצת דיברתי מקודם, ואלה באמת הדברים שמעלים בסופו של דבר את העלות. אוקיי, אז רמת הפיצוי, עוד פעם, אז אלה חלק מהמקומות שבהם אתם יכולים לחסוך. תורמת הביצית, יש הגבלה לכמה אפשר לשלם לה, בארצות הברית בכל מקרה, ויש תשלום גבוה יותר לתורמת מנוסה. רן פולדיין ואני קצת חולקים על זה. רן מאוד חושב שאם אתם צריכים לבחור בין פונדקאית מנוסה לתורמת ביצית מנוסה, לכו עם התורמת ביצית המנוסה, שזה יתרון מאוד גדול. ויש בזה משהו כי אתם כאילו מתחילים את המסע ופתאום אין לכם מספיק ביציות, ואני מכיר המון אנשים שזה קרה להם והכל נעצר. הכל נעצר וצריך למצוא תורמת ביצית חדשה או להתחיל מחדש, זה יכול לקחת כמה חודשים, ואתם כבר כאילו די התאהבתם בחומר הגנטי הזה שלכם ודמיינתם איך התינוק שלכם יהיה חמוד עם השיער המקורזל. אז... אני רוצה רגע להסביר מה הכוונה בתורמת מנוסה, למה זה חשוב, זה מאוד חשוב בעיניי. אתם מקבלים אינפורמציה בארצות הברית על כמות הביציות שהפיקה במחזור, והערך של ה-AMH שלה, שזה מראה על כמות הביציות או הזקיקים שיש לה. זאת אומרת, זה ערך מאוד חשוב, זה מראה לכם באמת מבחינה מספרית כמה ביציות יצאו לתורמת הזאת. אם אתם רואים שיצאו לה 12 ומעלה, זה בהחלט מאוד מעודד. אתם יודעים שיהיה לכם כמה עוברים בסיבוב כזה, סיבובים האלה מאוד יקרים, אז לכן בעיניי זה מאוד מומלץ תורמת מנוסה. ורמות הפיצוי של הפונדקאית, אז רואים שרן כתב את זה, אז הוא כותב שהניסיון לא חשוב, צודק במידה מסוימת. הביטוח כן, כי אם יש לה ביטוח, ועוד פעם, בעיקר אם זה כאילו איזה משהו שאתם החלטתם להיות קאובויים ולנסות בעצמכם, אז עוד פעם, הביטוח, אנחנו לא מדברים רק על זה שיש לה ביטוח רפואי, כי עם אובמה קייר בארצות הברית, לכולם יש ביטוח רפואי היום. השאלה היא, האם הביטוח שלה מכסה פונדקאות, אוקיי? לא פונדקאות בשביל עצמה, אלא שהיא עושה פונדקאות בשביל מישהו אחר. היה בעבר שכמעט כל נשות הצבא היו מכוסים בביטוח הזה, והיום לא, אוקיי? אז להיות מאוד מאוד זהירים עם הדברים האלה. אם כבר הזכרת את המילה ביטוח, אז בארץ יש לנו סוגיה לא פשוטה שקוראים לה ביטוח לאומי. שלצערנו, ביטוח לאומי ברגע שפונדקאית, אם היא מקבלת איזושהי קצבה מביטוח לאומי, הוא רואה את זה כעבודה, והוא מפסיק לה את הקצבה, ומי שצריך לשלם על הקצבה הזאת זה לצערי ההורים המיועדים, שזה עוולה גדולה שאני מקווה שאנחנו נצליח לעשות משהו לשנות אותה. לכן ההמלצה שלי אליכם בשקופית הזאת זה לנסות לבחור פונדקאית שלא מקבלת קצבאות, כי זה ייפול עליכם. אז זה משהו שתיקחו בחשבון, אף אחד לא מספר לכם את זה בפה מלא, כי זה לא דבר שנעים להזכיר וזה מאוד מרתיע, וקורה הרבה שאימהות החד-הוריות שיוצאות להיות פונדקאיות, הן גם במקרה מקבלות קצבאות. אז תעשו מאמץ בשביל לחסוך, למצוא פונדקאית שלא מקבלת קצבאות, כדי שזה לא ייפול עליכם. אוקיי, ודבר אחרון, המיקום הגיאוגרפי, קרבת התורמת למרפאה, קרבת הפונדקאית למרפאה, וקרבת הפונדקאית להורים המיועדים. אז כמובן עוד פעם מדובר יותר כאשר אנחנו נמצאים בחו"ל, בארץ המרחקים קצת יותר קצרים. אוקיי, אני מעביר את זה למיכל, לפני שאני מעביר, אתם יודעים, אני אעשה את הצד הימני, אז כמו שאתם יודעים, ואתם תשמעו על זה גם יותר מאוחר בסדנת עומק, יש לנו עזרה פיננסית בפונדקאות של Men Having Babies, אנחנו מאוד מאוד גאים בתוכנית הזאת, חשוב לציין עוד פעם שהסיבה שאנחנו יכולים לקיים את התוכנית הזאת, זה בגלל החסויות שאנחנו מקבלים מהאנשים שיושבים שם בחוץ, אז אנחנו מבקשים מכם שבאמת תקדישו אליהם זמן, דברו אליהם, תשמעו את מה שיש להם להגיד, בשעה אחת תוכלו לשמוע זה יותר, וכמובן תעמוד באתר האינטרנט שלנו. לפני שאני מעביר את זה
מיכל, כי לנשים תמיד יש את המילה האחרונה, אני רק מבקש שאודי יעלה וישב פה. And AJ, if you can call all the silver sponsors, please, to sit on the stage, okay? So if you're a silver sponsor, if you can come sit on the stage. We're not done with the presentation, but everyone wants to see your pretty faces for a moment or two. So if you're a silver sponsor, Simple, Shiley, HRC, Agency for Surrogacy Solution, Oregon, Canadian, Hope, and Viva, you can all sit on the stage here, please. You can come in while we're speaking, okay? טוב, אז אנחנו, התשובה סטרייטית ל-Men Having Babies, באמת בהשראת העשייה הנפלאה של Men Having Babies, קיבלנו הרבה טיפים ועצות מירן, והחלטנו שאנחנו ננסה לפתוח מרכז תמיכה להורים בישראל, וגם לפונדקאיות, אנחנו קוראים לו הפונדק, תחנת מידע ותמיכה להורים ופונדקאיות בדרך לתינוק, ובעצם המהלך הראשון שאנחנו עושים מתחיל כבר בשבוע הבא, קבוצת לימוד של הורים מיועדים שכבר עשו את התהליך, אנחנו מנסים להפיק לקחים מהתהליך שלהם, על מנת שנוכל לפתוח קבוצות תמיכה, ממש בחודש הקרוב עבור הורים מיועדים בתהליך, בהמשך גם עבור פונדקאיות ועבור, בהתחלה נתחיל עם אמהות ואחרי זה נעבור גם לאבות, ואנחנו נפיץ כמובן איך אפשר להגיע אלינו, הפונדק, ויצו, ותודה רבה לכם. יש לך עוד כמה שקופיות. לא? יש עוד כמה. בטח. חשבתי שגמרנו. לא. אתה רציני? אוקיי. אוקיי, בסדר, זה דווקא שקופית מצוינת בשבילי. יחסים ותקשורת, אז אני אישית מאוד ממליצה, כל אחד כמובן והעדפה שלו, יש כאלה, שמעתי סיפורים של אנשים שהם מראש ידעו שהם לא רוצים שום קשר עם הפונדקאית, מתאים להם שזה יהיה קורקטי, גם לפונדקאית עצמה לפעמים זה מאוד מתאים, צריך לעשות תיאום ציפיות לפני שמתחילים, להבין משני הצדדים, האם הפונדקאית רוצה להיות בקשר, האם אתם רוצים להיות בקשר, כמובן שדברים יכולים להשתנות לאורך התהליך ודברים משתנים, זה תהליך מאוד מורכב, אבל הנקודת מוצא שלי בשביל להשיג תהליך מיטבי, גם אם אתם עושים אותו בחול, תנסו כן להיות בתקשורת חמה, כמה שאפשר עם הפונדקאית שלכם, לשאול לשלומה, להתעניין במשפחה שלה, אני חושבת שזה תורם לתהליך מעצים, גם עבור הפונדקאית, גם עבור הצד השני. מחקר שנעשה בנושא על ידי אלי תימן, שמי שיגיע היום לסדנה של סוגיות אתיות ישמע אותה, היא מצאה שפונדקאיות שקיבלו את מלוא הערכה והתמיכה מההורים המיועדים יצאו מהתהליך הזה מועצמות, יצאו מהתהליך הזה בתחושה שהם עשו את הדבר הכי גדול בחיים שלהם. אז אני ממליצה באמת לפתח מערכת יחסים עם הפונדקאית, ואני חושבת שאתם תצאו מאוד מסופקים מתהליך שכזה, שבסופו של דבר נגמר עם קשר. לאורך התהליך אתם יכולים להחליט אם לשמור עליו לאחר התהליך, כמובן זו בחירה שלכם, אבל המלצה שלי. כל הנושא של מתח ותמיכה, אז שוב, כמובן שאנחנו ממליצים למצוא לכם את המסגרת המתאימה לכם, לשתף את כל מה שעובר עליכם. אני בעד בכלל לשתף ולספר, אני סיפרתי לכל מי שרצה לשמוע ולא רצה לשמוע על מה שאני עוברת. אני חושבת אפילו ישבתי בתחנת אוטובוס וסיפרתי לאנשים שאני עוברת תהליך פונדקאות, סיפרתי לתלמידים שלי, ישבה לידי תלמידה בהיריון, אמרתי לה אני גם בהיריון, כשהפונדקאית שלי הייתה בהיריון עוד לפני שאני הייתי בהיריון, הרגשתי שאני בהיריון ושיתפתי, פשוט שיתפתי, בלי בושה, בלי שום, אני שמעתי על סיפורים, באמת אני לא מצליחה להתחבר עליהם, אני מכבדת את זה, אבל נשים שקונות למשל קריות מיוחדות כדי שיראו בהיריון מרוב בושה, תעזבו את הבושה הזאת בצד, זאת הדרך שלכם להיות הורים, אין לכם מה להתבייש בה, תהיו גאים, ולדעתי פשוט תעשו את מה שזה מקל, בשביל מה עוד לסחוב, כל העומס של התהליך הזה עוד לסחוב את האיסורים הנפשיים האלה של למי לספר, למי לא לספר, כמובן תבחרו למי לספר, אבל לא לשמור את זה בבטן ברמה שתגרום לכם לקושי גדול מעבר למה שאתם כבר עוברים. אוקיי, אז כמו שמיכל אמרה, כולנו עוברים איזשהו תהליך של אובדן, וההכרה באובדן הזה היא מאוד מאוד חשובה. אחד הדברים שדיברנו עליו קצת יותר מוקדם זה הנושא של הביטוח. אני רוצה להזמין את הילה בראון ואת אודי מיושב ראש עמותת אבות גאים, לדבר קצת על הפעילות היוצאת דופן של דיוויד שילד בתחום הזה. שלום לכולם. אני הילה בראון, מנהלת מחלקת מחירות של חברת דיוויד שילד.
אני אסביר טיפה על החברה ומה אנחנו עושים. דיווידשילד בהקשר שלנו מבטחת את התינוקות ברגע שהם בעצם יוצאים מבית החולים, ועד אשר הם אזרחים ומסדירים את הזכויות שלהם בישראל ממש כמו כל אזרח. את הגאפ הזה שהוא עורך בין חודש ל3 חודשים אנחנו בעצם מכסים. דיווידשילד הוקמה במטרה לתת מענה לישראלים שחיים בחול לתקופות ממושכות. אנחנו לא מדברים על ביטוח הנסיעות שכולנו מכירים, אלא בעצם מעטפת ביטוחית שכוללת את החיסונים, מעקבים אם צריך, אשפוזים וחלילה גם עד השתלות. היתרון המשמעותי שלנו זה בעצם שלפעמים נדרשים קצת מעבר למעקבים רגילים ובדיקות, וכל מה שבעצם מכסה את זה, דיווידשילד נותנת גם בישראל וגם בחול. התוכנית בעצם מהווה שקט נפשי למבוטחים שלנו שבעצם נמצאים ברילוקיישן, שיהיו רגועים לקיים את המטרות שלהם הם נסעו. מאחורי הקלעים עומד צוות מיומן הן במוקדי השירות והמחירה והן בנקודות מסוימות בכל העולם, ונותן מענה בזמן אמת בעברית, באנגלית והיום כבר כמעט בכל שפה. מי לא חווה מצב חירום כזה או אחר, או ליווה אדם קרוב אליו שנמצא במצוקה, עכשיו אתם צריכים להעתיק את הסיטואציה הזו לחול בשפה זרה, עם כתב חרטומים, שיסלחו לי רופאים אם נמצאים כאן, מונחים רפואיים מלחיצים לא פחות. ומה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם נותנים שירות מקיף של 24 שעות, הכל בשפה העברית. יש גם אפשרות בעצם להתייעץ, ממש להתייעץ עם רופא בעברית לכל דבר שיש, אם בכלל צריך לגשת לרופא, אולי משהו טלפוני ככה ירגיע את כל העניינים, וזה חלק מהשירותים שאנחנו נותנים כאן. מה שקורה בעצם בהליך הפונדקאות, הכיסוי של התינוק מסתיים ברגע שהוא משתחרר מבית החולים, וכאן אנחנו נכנסים לתמונה. המסלול בעצם נותן לנו להפעיל ביטוח יהודי, בלי תקופות המתנה, בלי תקופות הכשרה. איך זה מתבצע? מה שצריך לעשות, בעצם יוצרים קשר איתנו, עם מוקד המחירות. עדיף לעשות את זה כחודש לפני, ככה בצורה נינוחה לקבל הצעת מחיר, להבין מה ההבדל בין התוכניות השונות, כמובן שזה שונה מאיזה מדינה, באיזה מדינה בעצם התינוק נולד. מה שעושים, פשוט מתקשרים אלינו ברגע שהתינוק משתחרר מבית החולים, עוברים על שאלון קצר, מקבלים את הצעת המחיר, שולחים את מסמכי השחרור, ובשיחת טלפון מפעילים את הפוליסה במיידית. כשהפוליסה, כמו שאמרתי, היא בעצם פעילה בחול ובישראל דרך קופת חולים כללית לכל צורך רפואי שהוא. מגדירים מראש כמה זמן שרוצים, אם צריך להאריך טיפה, זה לא בעיה. אנחנו כאן 24 שעות לכל מה שתצטרכו, העמדה שלנו לכל שאלה שתרצו נמצאת ממש ככה במרכז. תודה רבה לכולם, שבת שלום. תודה רבה להילה. אני רק אוסיף מילה וחצי על הרמה הפרקטית. תראו, אחד ההבדלים באמת בין פונדקאות בישראל לפונדקאות בחו"ל, זה שילדים שנולדים בפונדקאות בישראל הופכים לאזרחי ישראל ביום שהם נולדים, והם חוסים על ידי קופת החולים שלהם. ולכן לא צריך להיערך בצורה מיוחדת עם ביטוח רפואי. מי שעושה פונדקאות בחו"ל, המצב כמובן הוא שונה לגמרי. נולד שם אזרח שבמדינות מסוימות אין לו שום אזרחות במשך שבועות עד שהוא מקבל דרכון ישראלי, ובארצות הברית, למרות שהוא הופך לאזרח אמריקאי מאוד מהר, גם שם צריך לדאוג לנושא הביטוחי מרגע שחרור בבית החולים, עד רגע שחרור נדבר על זה בסדנה אחרת, אבל מרגע שחרור מבית החולים ועד שהוא מקבל אזרחות ישראלית. כלומר, גם אחרי שחזרנו עם התינוק ארצה, נניח אחרי 2-3, עד שאתם לא משלימים את תהליך האזרוח, שיכול לקחת כמה שבועות טובים, אין לתינוק ביטוח, אין לו חברות בקופת חולים. ולכן זו בדיוק הנקודת זמן שבה דיווידשילד נכנסים. הרגתי פה את הטלפון שלך. אני אישית השתמשתי בדיווידשילד בשני הליכי הפונדקאות שאני עברתי, וכמו שהילה המליצה, כדאי מאוד להתקשר הרבה זמן לפני שאתם טסים, חודש, חודשיים, זה הכל בסדר, לקבל את ההצעות, לבחור את הכיסוי שמתאים לכם, שיהיה לכם איש קשר עם טלפון נייד, ותכף נגיד למה, בדיווידשילד, שתוכלו להתקשר אליו כשאתם בארצות הברית אחרי הלידה. ולמה אתם צריכים טלפון נייד? כי אם התינוק שלכם משתחרר בסוף השבוע, אז מרכז המחירות פה בארץ הוא עובד בשעות מוגבלות, אתם תצטרכו לדבר עם מישהו גם בבית, כדי להפעיל את הביטוח, שתוכלו להשתחרר מבית החולים, אתם מגיעים לארץ, ברגע שהתהליך אזרוח יסתיים, אתם עושים חברות בקופת חולים, ואז אפשר לסיים את הביטוח של דיווידשילד. זה הכל, בהצלחה לכולם, וכאמור יש גם בחוץ דוכן של דיווידשילד, וגם אני נמצא פה, נשמח לענות על שאלות. בהצלחה.